אהלן חברים, ברוכים הבאים לעוד פרק נוסף של מדד יעילות. אנחנו כאן צמד בכיר, אלעד כרגיל מבריז לנו עם הילדים, אבל לא נורא. אנחנו נעבור על המשחקים שהיו בשבוע האחרון, פלוס ניתן המלצות למחזור הקרוב, פלוס טיפים בכל עמדה, ויאללה נרוץ על המשחקים. אלעד, סחי עושה share screen? כן, יאללה, אחלה. תגיד לי שאתה רואה. כן, רואים. יאללה, נעשה את זה פה קצר. פנר מנצחת את וילרבן במשחק חסר חשיבות. לווילרבן כמובן, פנר ממשיכה ברצף הביתי. בולדווין היה בסדר עם 20, כאילו, בשבילו זה הרבה. חוץ מזה, כולם עם מספרים ממוצעים, לא איזה משהו מיוחד. בווילרבן, אז דיברנו על זה, פריסלי לא פרח יותר מדי עם 8, אבל דקולו באמת התפוצץ עם 27. ולוברן היה מצוין עם 22, גם פה אין יותר מדי מה לציין, קבוצה שסיימה את העונה. כן, דיברנו על ברגע שמלדון לא משחק, דקולו ייקח שם את המושכות, לוברן זה באמת הפתעה, אבל אני רוצה רק לדבר על שחקן אחד, בנגו מפנרבחצ'ה, אני ראיתי אותו בדקות שהוא משחק, הוא מאוד מאוד לא רע, אני אגיד שהוא לא רע, אבל אני חושב שהוא די טוב, אני חושב שמגיע לו עוד דקות פה, הוא מאוד יעיל בדקות שהוא שיחק, ואני חושב שזה שחקן שעובר שוויון מבחינת פנרבחצ'ה להמשך, מבחינת הפלייאוף. כן, הוא הגיע לא מזמן, אז מעניין באמת איך הוא השתלב. טוב, זה כבר משחק מאוד משמעותי למיקום, הכוכב מפסידים בבית בשתיים למילאנו, יופי של מילאנו, שיחקו אותה עם ניצחון חשוב. מבחינת פנטזי, מקנטייר, תקשיב, ירד איזה 4 מיליון ערך מתחילת העונה, מינוס 2, זה לא נתפס. בולומבוי נפצע, הוא לא ישחק עכשיו איזה חודש וחצי, כמעט חודש פלוס, חודש וחצי פלוס. זהו, אין פה פנטזי בקבוצה הזאת, קליניץ' עם 19, אבל חוץ מזה באמת נדוביץ' 10, אין איזה משהו מיוחד. במילאנו יש את הצמד, לידי עם 16, מירוטיץ' 22, כרגיל הם טובים, שילץ הצטרף, משחק שלישי רצוף שהוא כבר טוב, גם צריך לשקול אותו. זהו, ניצחון גדול למסינה, שבאמת קרב אותם לפליי לפחות, כמעט מובטח. טוב, מבחינתי זו הפתעה מאוד גדולה, למרות שבפריגם במחזור הקודם דיברתי שמירוטיץ' כנראה לא ישחק ובולומבוי ישחק, אז זה קצת שינה את מאזני הכוחות, אבל באמת עם מירוטיץ' הם קבוצה אחרת ומאוד מאיימת. הם היו שם בתמונה כל הזמן במשחק, וניצחון מאוד חשוב למסינה, הכוכב האדום נראים מאוד רע, ואם זה ימשיך ככה אני לא רואה אותם בשמיניה. כן, במיוחד עכשיו בלי בולומבוי, צפו להם לוז קשה. ז'לגיריס מנצחת פרנציסקו עם סל על הבאזר, מנצחים את פריז, באמת פריז בהידרדרות, ז'לגיריס עדיין עם סיכוי קלוש, אבל ניצחון יפה בבית, פרנציסקו מחצית האיומה ומחצית שנייה התפוצץ, באמת עשה הכל מהכל, גם סל ניצחון 24, בירוטיס היה מאוד יעיל בדקות שלו, באמת חוץ מזה, באמת קבוצה שאין בה יותר מדי, מבחינת הפנטזי כמובן, ופה רק טי.ג'יי שורטס, באמת אחוזים איומים, אבל בסוף עשה 17 פנטזי, במשחק לא כזה טוב שלו, וחיף עם 22, גם יעיל. ינטונן חזר לעצמו עם 18, אבל אני לא צופה שזה ימשיך. עד שאני זורק אותו אז הוא נותן מספרים, אבל באמת פריז הובילו כבר נראה לי ב-15 או 17 הפרש במשחק הזה, מחצית שנייה כאילו התחילו את הקאמבק קצת 3-4 דקות לפני המחצית, אבל באמת הפסד משפיל לפריז, באמת אם הם לא מנצחים משחק כזה אז מתי ינצחו, והם כמו כוכב האדום בהמשך מגמת הידרדרות. מסכים, בהחלט הם לא במצב טוב. יאללה, המשחק שהקריס את כולנו, את הרוב, אלבה מנצחים ב7 את בסקוניה, החליפו מאמן, ידעתי את זה, ובכל זאת המשכתי להאמין בבסקוניה, קבוצה שגמרה את העונה. מבחינת אלבה, שום שחקן לא לקחת, הם פשוט, הוא לא רשם את ביין פתאום, שהוא נחשב שחקן בכיר שם, יש להם, לא יודע, אין שחקן פה מעל 20 דקות כמעט יציב, באמת, אין פה איזה משהו, לא הייתי לוקח פה אף אחד. מבחינת בסקוניה, גם סיימו את העונה, רוקובופולוס היה טוב, דיופ, המלצתי עליו, היה גם טוב, אבל תשמע, יש לו 2 משחקים בשנה וזה מול אלבה. אפשר למצוא פה פנטזי, אבל הקבוצה גמורה כאילו. האווארד, לקחתי אותו, סידר אותי בסוף, הוא שחט
הוא סחט פאול ל3, קלה את הכל, אתה רואה? סידר אותי פה אחלה בסוף. אוואר, תאמין לי, פוטנציאל אדיר יש לו, אבל פשוט עונה נוראית. כן, סיים עם 9 פנטזי, תחשוב, פה 2, פה פלוס, 2 פלוס ופה, 4. כן, כן, תאמין 2 ועוד 4, 6, יענו על 3, ממינוס לפלוס 1 בערך. אז שיחק אותה. אבל כן, באמת דיברנו, אלבה ברלין בבית, הם לא כאלו פריירים, במיוחד שבסקוניה בכושר נוראי, על הפנים. אני לא יודע למה דון תיאול קיבל רק 15 דקות פה משחק, אני לא מבין, כאילו, יש לו פה יתרון ברור פה מול כל סנטר שלהם. ובוא נגיד, מונקה, הפרימיום הכי overrated לדעתי, וזהו, קבוצה גמורה, תם הטקס מבחינתם העונה. כן, כן, קבוצה שסיימה את העונה, גם מומלץ לא לקחת ממנה, אולי שחקני מידיום ומטה, ובטח לא מאמן. יאללה, עוד קבוצה שסיימה את העונה, אבל מתחילה לנצח. מכבי, מנצחים את מונאקו, באמת, לא יודע, מונאקו בזלזול, באדישות כזאת, חשבו שיבוא להם בקלות, בסוף הסתבכו והפסידו. מבחינת פנטזיה, מי שחשב שבלט איזה רכז יורוליג חזר לעצמו, מינוס 4, הוא על הפנים בחודש האחרון. סורקין מצוין, רוקס, רנדולף, הקבועים במכבי. ג'ימי קלארק משחק נפל, אני המלצתי עליו, אבל באמת, בסדר, 5 עבירות, לא נכנס לתלם, אבל יש בו פוטנציאל, אני עדיין מחזיק ממנו, אבל באמת, מונקו, באמת, הפסד לא מובן, כאילו, מכבי, כל הכבוד, שתי ניצחונות מאוד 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 גדולים, פנרבחצ'ה ומונקו, באמת, שאפו לקטש, אבל דניאל טייס, דיברנו עליו, זה סנטר חובה ב-20 דקות, 25 פנטזי, אני אמרתי לילד, אני רוצה לקפטיין אותו, אבל לא, הוא אמר לי, לך על שורץ, לך על הבטוח, ידעתי, כל סנטר מול מכבי, במיוחד כזה טייס שזורק משלוש, קופצני, פיק אנד רול טוב, תמיד נותנים מעולם, אבל חוץ ממייק ג'יימס לדעתי גם היה בסדר, JTA מפתיע מאוד, אבל באמת כל הסנטרים נתנו מול מכבי, אבל אליו קובו וג'ורדן לויד, לא יודע מה הם עשו על המגרש. פשוט אני לא רק מבין. אגיד, טייס נפצע בגב, כאילו הוא היה אמור לשחק, הוא נראה לי נפצע רבע שלישי לקראת הסוף, זאת אומרת, חסר לו פה עוד איזה 8 דקות. הוא יכל פה באמת להגיע לפנטזי מטורף. בסדר, סומך על מונקו שהתאוששו, הפסד לא צפוי, חצי הפסד זלזול. הפסד קריטי שם במיקומים, אחרי זה נסתכל בטבלה וזה ממש קריטי שם. כן. טוב, יאללה, ריאל מדריד מתחילה את הרצף שלה. חבר'ה, הם יהיו בפלייאוף, הם לא... זאת ריאל מדריד, בכל זאת, הם מנצחים את וירטוס בקלילות. וירטוס גם עוד קבוצה שאין מה להסתכל עליה יותר. שאנגליה כבר משחק 22 דקות, אין כבר מה לשרוף אותו 30 דקות. אין טעם, כאילו אין שם שום שחקן מעניין. וריאל מדריד, שוב פעם, הבעיה שלהם, כולם ממוצעים שם. קמפצוס, סבבה, 15, לא יודע, מוסה, 16, אבל זה לא מספרים שאתה משלם עבורם פרימיום. כן, תשמע, טווארס ביום רגיל היה צריך לתת פה 20 פנטזים מול האין צבע שלהם, אבל בסדר, עשו את העבודה שלהם. ניצחון משכנע, אבל בוא נראה בהמשך. כן, לא, יש להם לו"ז טוב לפי מה שאני זוכר, ובבית הם עדיין טובים, בחוץ הבעיה שלהם. יאללה, הדרבי היווני נפתח באיזה 20 הפרש לאולימפיאקוס, ובסוף פאנה עם כדור אחרון שסלוקס מחטיא, אז האולימפיאקוס מנצחים, גוס היה אדיר עם 20, באמת משחק מטורף שלו, אבל הוא גם נפצע, הוא לא ישחק במחזור הקרוב, פאל היה אדיר עם 20 גם, וזנקוב 24 כצפוי, חוץ מזה אף אחד פה אין התרוממות יותר מדי, פורניה עם מינוס 4, זה גם שחקן הזוי, יש לו משחקים מטורפים, ויש לו משחקים... היה אנמי מאוד, מאוד כן. אנמי. כן, הוא גם לא בנקר אצל ברזוקס, הוא יכול להוריד אותו לספסל בכיף, יש את מקיסיק. למרות שהמחליף של וזנקוב יותר טוב, זה פיטרס, הוא עדיין לא... בכל זאת, וזנקוב 33 דקות מנעול. נען פה השתגע, 3 עבירות רבע ראשון, אכל תסביכים שם, הוא עשה גם עבירה 50, לא שרקו לו כבר, כי כבר לא היה נעים, באמת היה מזעזע. רק אני אגיד, הרנן גומז, הוא אחלה מניה, 16, יציב, כל משחק הוא גרד את הנתונים שלו, סלוקס גם טוב, וגם פה משחק נפל, מתוגולו היה טוב, אבל גם פה לא היה משחק טוב שלהם. טוב, אני ראיתי 3 רבעים פחות או יותר מהמשחק הזה, וקצת הרבע האחרון. אני אגיד עוד פעם, פנתנייקוס, מי שהחזיר אותם למשחק זה סלוקס, בלעדיות סלוקס, אחרי זה קצת מתיגולו והרנן גומס נכנסו שם בכמה סלים,
בצד של אולימפיאקוס דווקא אהבתי את פפניקולאו שהוא שיחק, לא פחד לזרוק שלשות, שמר לא רע, באמת, אני מאוד אהבתי את המשחק שלו, למרות שזה לא מתבטא בפנטזי כל כך, אבל הוא היה מאוד דומיננטי בהגנה ובהתקפה, ואני חייב לציין, כאילו, הפציעה שהוא גוס היא קריטית, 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 היה 7 הפרש, דקה וחצי לסוף, כדור של אולימפיאקוס אחרי חטיפה או ריבאונד או משהו כזה, סייב אין לי, סתם מאבד כדור בשלומיאליות, הם חטפו על זה 3, ואחרי זה איבדו כדור או החטיאו ועשו עוד פעם סל של פאנה, הם כמעט הפסידו בגללו את המשחק, את הסייב אין לי הזה, באמת שחקן מאוד מאוד חלש, אני לא יודע מה הוא עושה שם, איך הוא הגיע לשם, אני מעדיף את וילדוזה ולא אותו בעמדה הזאת, אבל כן הנן אבנס, אם הוא היה משחק בעונה הזאת, באמת, הוא היה מעיף את כל השחקנים האלו, גוס אולי היה מקבל אולי 5-7 דקות, אבל הרבה דיברו על השיפוט של לטובת אולימפיאקוס, אני לא כל כך מסכים, היה שיפוט סך הכל בסדר, פאנה לא הגיע להם את הניצחון הזה, למרות שהם עשו קאמבק מרשים, אבל ניצחון משכנע, 10 הפרש ומעלה היה יותר מייצג פה את המשחק הזה. מסכים איתך, לגבי השיפוט, פשוט לקחו 3-4 החלטות מהסוף, השאלה מה אתה מחשיב. כל המשחק אולי שוויוני, אבל 2 דקות אחרונות היה שם 2 טעויות. אני רק אגיד, פפניקולאו פלוס 19, שיחק רק 19 דקות, כאילו, עוד פעם, הרוטציות ההזויות האלה שמגיעים, בגלל זה המשחקים צמודים, כי הוא לא חייב לתת לשחקן המחליף את הדקות. אבל בסדר, אולי בפלייאוף זה ישתנה. יאללה, זה המשחק באמת הכי גורלי לטבלה, נדולו, ברגע קלאץ' מנצחים את המשחק, אחלה משחק מול ביירן, הם פתחו אותו בסערה, וגם אחלה משחק לפנטזי כמובן, דיברנו על זה, בסוף הם ניצחו אותו, בביירן כרגיל, אדוארדס היה פחות טוב, כי הוא באמת החטיא המון מהשלוש, כאילו מספיק הוא בערב קליעה יותר 30%, זה פנטזי יפה, וויטמן היה מצוין 25, לוצ'יץ' לא שיחק מספיק, אבל גם היה עם 8 זה בסדר, אריס, עוד שחקן 4 שפתאום הפך ל-4-6, פתאום גילה את עצמו 20 פנטזי, גם היה מעולה, ובאנדולו לארקין 33, מי ציפה את זה? וגם ב-25 דקות, אדיר, באמת לארקין, יש לו את הרגעים האלה, בובואה גם, לא יודע מאיפה שתיהם באו פתאום, כולם חשבו על בריינט, תומפסון, פתאום באו צצו 2 אלה ונתנו משחק, זהו, אין פה יותר מדי, אוטרו היה טוב מהספסל, רק שתבין כאילו כמה מזל היה להם במהלך האחרון של ביירן להשוות, תראה כמה שלשות הם החטיאו, הוא תפס את הריבאונד, תראה, זה היה כאילו להשוות המשחק, 1, 2, 3, 4 שלשות של אופסט, אדוארדס ואופסט, כאילו... אני מי שאתה רוצה שיקח. כן, כאילו, והחטיאו את זה, ובבית, ואז טוב, הוא תפס ריבאונד, צמצם את זה לאחד, אבל זה לא שווה כלום, כי לארקין, כאילו, זהו. לא, מחצית ראשונה בובואה, באמת משחק יוצא דופן, נראה לי היה לאיזה 18 או 19 פנטזי מחצית ראשונה, באמת פתח טוב שם יחד עם בריינט ופורייר, מחצית ראשונה היה טוב ממה שראיתי, אבל בסוף מחצית שנייה אמרתי לאלעד, קרסן אדוארד זה שחקן של מחציות שניות, וזה מה שגרם להם להפוך את התוצאה אפילו, אבל לארקין בערב של נשכחות, החזיר אותם, ובאמת ניהל את המשחק יפה, ניצחון חשוב. כן, אדוארדס 37 דקות על הפרקט, מדהים. ורק דיברנו על הנדולו, על הלוז, אז זה היה אחד המוקשים, אז זה כבר טוב עבורם. זה נראה לי המשחק הכי קשה שהיה שם, במשחק חוץ, כאילו, על הנייר, ביירן הכי ביתים שיש. כן, טוב, יאללה, ברצלונה עושה את העבודה מול פרטיזן, פנתר חזר, נתן להם בראש, באמת, 25 נקודות. היה מדהים. הוא שחקן הכי לא מוסבר לי ביורולי, כאילו, הוא כל כך טוב, אבל לפעמים הוא מחכה בפינות לאיזה תרגילים, קח את הכדור, שים אותו בסל, מבזבז לי את הזמן. לדעתי הסקנד גארד הכי טוב במפעל. אני גם חושב, בטח עם הגודל שלו, אין מי שיכול לעצור אותו. מתו גם היה בסדר, מתו סטורנסקי, פארקר גם בסדר, משחק קצת הנמי שלו, אבל חסר לי פה עוד איזה 4-5 זריקות שלו, וזה היה יותר טוב. בפרטיזן, אני חושב שאף אחד לא יתרומם פה יותר מדי, זה המייק, עוד שחקן שבא משום מקום, איך קוראים לו, היה בסדר, קרליק ג'ון, 13, ברנדו דייביס, קאמבק, אבל גם פתחו בסערה, אבל בסוף ברצלונה עשו את זה.
תראה את הרבע השני, כאילו. כן, כן, שים ראיתי לב. את המשחק, ראיתי את המחצית הראשונה, הם עשו להם בית ספר מהרבע שני, אבל חסר לי בברצלונה את השתי סנטרים שם, זה וסלי, ארנן גומס, אני לא ראיתי אותו משחק, הוא שיחק? אני לא שמתי לב. שיחק, לא הרבה. כן, הוא משחק אבל ללא שמים וסלי לב. חסר לי אותו שם, וסלי מאוד חשוב לי שם במערך, אבל בוא נראה, ברצלונה עדיין כרגע מקום שישי, אבל לא מובטח בכלל. לא, לא, ברצלונה היה להם סטרייק טוב, צריך לראות אלבה וקיבלו מתנות פה. צריך לראות מה ההמשך, בואו נראה את הטבלה דקה. טוב, אולימפיאקוס, לא מאמין שהם יפסידו עוד שתי משחקים עד הסוף, לדעתי הבטיחו את המקום הראשון. גם פנתנאיקוס, פנתנאיקוס ופנר גם שני שלישי. מונקו יש להם מאבק עם ביירן, אבל מאמין שהם יעשו את זה. ויש פה פשוט מלא קבוצות עם 16-3, כאילו, תראה. ממקום 6 עד מקום 9. אני לא חושב שמונקו אפילו הבטיחו את עצמם, יש להם משחקים ממש קשים, כאילו אם אתה חושב על זה, שתי משחקי חוץ, וילרבן, אולימפיאקוס, משחק בית מול פאנה ומשחק בית מול ג'לגיריס. תשמע, לא יודע, ג'לגיריס עוד איכשהו, שאתה חושב על זה, הם עדיין, איכשהו הם בתמונה, כאילו יש להם לוז הכי קשה, אבל אם הם מביאים 4 מ-4, הם בעשירייה. כן, תשמע, לא יודע, אני פשוט חושב שמשחקים יותר קשים, יותר טוב להם, הם פשוט לא מזלזלים. המשחק מול מכבי כל פעם הובילו 5, וכאילו, שרצו לעשות סל עשו, והגיעו לשתי דקות האחרונות שאתה כבר, זה לא הצליח להם. כן. אני עדיין עם הנדולו, למרות שהם כרגע בחוץ, יש להם עכשיו פרטיזן. יש להם את הלוז הכי קל בין כולם. כן. טוב, ריאל מדריד על הנייר פה מקום 12, אבל לא, זה לא, לא אומר כלום. פריז תכף תרד למטה, כוכב האדום ירדו למטה, זה עניין של משחק 2. טוב, יאללה, בוא נראה את המחזור הבא. הפנטזי קצת זה לרעתנו. המחזור יתחיל ביום שלישי, ורוב המשחקים יום חמישי, ככה שבאמת דדליין קשוח. פריז מארחים את מילאנו. סומך על מסינה שהוא מגרד את זה. לדעתי דו ספרתי מילאנו, הוא ישים עליו את מניון ואת שילץ לא שומר כל כך טוב, אבל מניון וטונות אולי, על טי.ג'י שורץ להט אותו, זה המפתח מבחינתו, אני לא רואה מי שומר את מירוטיץ', במיוחד את זק לידי שהוא בכושר מפחיד, ואם שבון שילץ ייתן משחק את הרגיל שלו ולא נפל, זה ניצחון קל, אני לא רואה אותם חוזרים פריז. אני מסכים איתך, שבון צ'יז דווקא שומר טוב, פשוט לא על גארד כמו טי.ג'י שורץ. אני לא יודע מי יכול לשמור עליו, על הקטנצ'יק הזה, הוא בורח להם. תשמע, הוא לא קולע שלושות יותר מדי, צריך מישהו איזה גארד שנדבק אליו לחולצה, ואתה יודע, שיעשה את האחוזים 7 מ-19, זה יהיה בסדר. זה כן, צריך לסתום את הצבע, אני לא יודע למה מפחדים מיאנטונן וכל הקלעים שלהם, הם לא קולים, זה פחד סתמי. טוב, יאללה, אולימפיאקוס מארחים את הכוכב, ככוכב בלי בולומבוי. הפוך, הכוכב, כן, הכוכב מארחים, כן. לא, אולימפיאקוס מארחים, זה ביורוליקה. למה רשום? ביורוליקה נראה לי... זה הפוך. כן, כן, תראה, הם עושים סטלבט. סתם, תראה את המחזור הזה, אתה רואה? בלגרד, אתה רואה? זה צד שמאל, אוקיי. לא, לא, פה זה... בוא נראה דקה, נהיה בטוחים, אני כמעט בטוח, כאילו. מחזור 30, בוא נראה. כאילו המשחק הראשון, אתה רואה באדידס, בפריז. הנה, חלה שלום והחמה. יאללה, הכוכב... אז לא דו ספרתי, אז אני הולך חד ספרתי, תקן את עצמי. אולימפיאקוס לא דו ספרתי פה? לא, לא, אני הולך על מילאנו חד ספרתי, אבל אולימפיאקוס דו ספרתי קל, הצבע פה... אין צבע, פטרוסב לא משחק גם. פטרוסב לא משחק. אני מסכים, אולימפיאקוס דו ספרתי קל, פה הצבע יטחן אותם. כן, פטרוסב לא ישחק, גם בולומבוי, גם מיטרוביץ', גם דאום, יש להם רק את ג'ון בראון. התפללו פה, אני חושב שזה אולימפיאקוס בקלות. אפשר לדלק פה, זה משחק קל. משחק קל, אין פה יותר מדי מה להרחיב. יאללה, מונקו פנר, מונקו מארחים, אחלה משחק. אני מונקו, לדעתי הניצחון הרבה יותר חשוב להם. תשמע, הניצחון, לא, הם עדיין רחוקים מפנר, אבל הם חייבים את הניצחון פשוט, אני הולך עם זה. רק בגלל שהם בבית הם פייבוריטים מבחינתי, אבל באמת, פנרבחצ'ה בבאים בכושר יותר טוב, ברגע שבולדווין אולי קצת עכשיו יחזור לעצמו קצת לקראת הפלייאוף, הוא ויחד עם מקולום וגודוריץ', אני חושב שהגארדים שלהם יותר בכושר יותר טוב מאשר בונקו, ואני חושב שהם ינצחו במשחק הזה.
מאוד חשוב אם טייס יהיה כשיר, גם בגזרת הפנטזי, אני לא מאמין שנדע את זה, הוא לא שיחק היום בגביע, אבל זה לא אומר כלום, כי הוא שיחק בליגה, אז ככה שאם לא נדע, אז כמובן שלהעיף, אבל בוא נראה. הוא נפל על הגב מול מכבי ולא חזר, אבל ראו שהוא בסדר. יאללה, וירטוס מארחים את, סליחה, מכבי מארחים את וירטוס, משחק חסר חשיבות, לא הייתי לוקח מפה, לא יודע, אם יש מישהו בארבע, אבל גם לא. מבחינתי רק רומן סורקין, פשוט הוא יציב בדקות, כל השאר פה זה הימור. מסכים איתך, אני חושב ששחקן בווירטוס שהוא תמיד טוב מול מכבי, חוץ מתוקו שהוא יקר, אבל לא הייתי לוקח אותו, זה קורדניה, הוא משחק המון דקות פשוט, ומול מכבי תמיד נותנים, זה השחקן שלי לקחת פה. מסכים, כן, אפשר פה לחפש את העקיצה, את הרי ג'ון טאקר, אז אתה יודע מה, אפילו זיזיץ', אני כמעט בטוח זיזיץ' משחק קודם תפר את מכבי. הוא היה אצלי זיזיץ', אני חושב שהוא נתן 17 או 18 אני חושב. כן, אז אפשר פה עם מצוקת הסנטרים פה לדפוק איזה הימורון יפה. תכף אני אבדוק את זה, בינתיים נמשיך. בסקוניה מארחים את ביירן. בסקוניה סיימו את העונה, ביירן צריכים את הניצחון. מצד שני, בסקוניה בבית, לא יודע, נלחמים, לא יודע על מה, אבל הם נלחמים. אם בוקר לא חוזר, אני ראיתי בשלבי החלמה סופיים, אני נוטה ל-50-50, אבל פנטזי יהיה פה חגיגה. מסכים איתך, אני חושב שבסקוניה עדיין בבית הם לא פריירים כל כך גדולים, ביירן בחוץ זה לא ביירן של הבית. וואלה, קרב יפה, מרקוס האווארד מול קרסן אדוארדס, אני פותח פה לאלעד הצעה, מי נותן יותר שלושות במשחק הזה, אני עם פלוס 3-1 להאווארד, אלעד, תרשום, אני האווארד. הצעה יפה, אני אמליץ לו לקחת. טוב, אז באמת, אז אדוארדס, לוצ'יץ', פויטמן, אפילו בא, ובצד השני, הייתי נמנע קצת, כי לא יודע, אבל אולי באמת האווארד. אבל באמת בסקוניה חידה. יאללה, ריאל מדריד מארחים את וילרבן, מלאדון צפוי לחזור, אני עם ריאל מדריד בקלילות, בבית. אופציה מעולה למאמן פה, אני רואה. דו ספרתי קל, כמובן שהפנטזי התחלק יפה בריאל מדריד, אין פה איזה שחקן יוצא דופן. בליון, לוברן, לא יודע, תמיד טוב לוברן מול הסנטרים של ריאל, הסנטרים לא שומרים יותר מדי טוב, הוא סוג השחקנים שנותן פנטזי. כן, מי שיש לו את דקולו אפשר לשמור לעוד מחזור, הוא באמת... לא, דקולו זה מניה בטוחה, הוא לא משנה מול מי הוא תמיד טוב. כן, הוא בכושר טוב. יאללה, זה כבר ביום שישי, ביום המשחקים השלישי. פאו מארחים את אלבה, פאו בבית, זה 20, הם ינצחו בקלילות. פנטזי, אז באמת אפשר ללכת על נאנס. אני הייתי הולך קודם כל על לנר גומז, ואז סלוקס ונאן, עם עדיפות לסלוקס, כי הוא באמת גם נותן אסיסטים. מי שרוצה מתוגולו יכול להיות אופציה. באלבה, כמו שאמרתי, הם סיימו את העונה, לא הייתי לוקח אף אחד, אין שם איזה מישהו שמשחק הרבה. אני חושב שמפה אם כבר לקחת את המאמן להשקיע, זה 25 בטוחות. כל הרכב של פאנה ייתן פה, אני חושב שהוא ייתן רוטציה פה יותר רחבה מאשר השמונה שחקנים שהוא משחק כל פעם. אולי לורנזו בראון יכול לתת פה משחק, הרנן גומז מסכים, וקנדריק נאן וכמובן שסלוקס. אפשר לדלג. כן, אולי צ'די אוסמן, צריך לראות בכמה הם עולים, כאילו, כמה זה שווה את הסיכון. אפרופו צ'די אוסמן, הוא החזיק את פנתנייקוס מול אולימפיאקוס בתחילת המשחק, עלה איזה 9 נקודות, אבל אחרי זה קצת נרגע, אבל הוא החזיק אותם שם, שלא יהיה 30 הפרש בטעות. כל הרבע הראשון, כל הנקודות שלו, מה? כן, כן. זה רק 4 שלשות בהתקפות הראשונות. יאללה, משחק מאוד חשוב, ברצלונה מול ז'לגיריס. ז'לגיריס, לא יודע, אין להם כל כך מה להילחם, אבל הם עדיין קבוצה שלא מוותרת, והם לא מתבזים כמו בסקוניה. ברצלונה בבית אמורה לעשות את זה, אני הולך עם ברצלונה, אבל לא עם מאמן או משהו, ובגזרת השחקנים, אני מאוד לא מחזיק מהצבע של ז'לגיריס, אולי מיטו, אולי פארקר, הצבע שלהם מאוד חלש. קווין פנתר זה השחקן, הוא בכושר טוב, הוא ייתן פה עוד פעם תצוגה לדעתי. מצ'אפ מעניין האמת, אלעד, קווין פנתר מול פרנסיסקו נקודות, אם אתה רוצה אני הולך על פנתר, הלכת על פרנסיסקו אין לי בעיה.
אני לא רואה מי שומר כל כך טוב את פרנסיסקו, אז יש לו פה יתרון מובהק פה בגארדים, אבל לא יודע, אני חושב שברצלונה בבית זה דו ספרתי. כן, ברצלונה בבית אני גם מאמין בהם. יאללה, פרטיזן מארחים את אפס. זה המשחק עם החשיבות בטבלה, ממש ראש בראש. פרטיזן, באמת יש לה שלישייה, סטרלינג בראון והג'ונסונים. באפס יש לו מעט שחקנים. אני הולך הפתעה, אפס פה, הם נותנים להם בראש, אפס מנצחים. מפתיעים אותם בבית. אני לא חושב שזה הפתעה שאפס מנצחים, הם בכל זאת קבוצה יותר מוכשרת לדעתי מפרטיזן. יש להם יתרון בצבע לדעתי לאנדולו, בכל זאת אוטארו ופוריה הם הרבה יותר גדולים פיזית מברנדון דייביס וטייריק ג'ונס, אז השאלה כמה הם אפילו אותם והתחנו אותם בצבע, ואם לארגין בכושר שהוא הראה במשחק האחרון, זה בקלות דו ספרתי, פרטיזן יעשו עבירות, אבל הסגל מאוד קצר, זה ישחק לרעתם. אחלה משחק, רק בדקנו, אז ככה במשחק הקודם מול מכבי, אז קורדיני היה טוב, 15, וזיזיץ' היה אדיר, אבל הוא שיחק כמעט 30 דקות, לא נראה לי זה יקרה שוב. זה היה בכושר הטוב שלו, הוא היה אצלי סנטר, היום הוא אולי ישחק 10 דקות. היה ימים טובים, קלייבורן וזה, בוא נראה אם סורקין היה טוב. זה היה תקופה החושך שלו. כן, ועדיין שיחק הרבה, היה עם 3 פנטזי, לא נורא. רנדולף תמיד טוב, האמת. רנדולף מנהל יציבה, אני אמרתי לאוהדי מכבי בתחילת עונה. קולסון אתם לא תצטרכו, הוא יותר טוב מקולסון. זה לא הבעיה, לא קולסון הבעיה. טוב, יאללה, נעבור דקה לקבוצה שלי, בוא נראה מה היא עשתה זריז. בוא נראה, אני אפילו לא יודע אם עליתי במיקום או לא, זה עם המחזורים המוקדמים. מה קרה, מה ראית? לא, שאתה אומר לא ראית, אבל אלעד עוקב באדיקות. אלעד נותן לנו את העדכונים, כן. מעדכן אותנו לקבוצות שלנו. טוב, יאללה, 0-6 ערך, 155 נקודות. טייס היה מצוין 25, סורקין 20, וזנקוב קפטן כמעט 40, שורט 17, פרנסיסקו 26, הרנן גומש 16, וספסל אטרקטיבי, אברד עם 9 קוצץ, בולומבו עם 6 קוצץ, לוצ'יץ' עם 8, וגם פריס לי עם 8 קוצצו. אחלה ספסל, לא? הספסל מרשים, מה זה? הייתי קונה אותו, תכף נעבור לספסל שלי, נראה איזה מגבות הוא חילק. ולאסו עם -5, אגדה של מאמן, כוכב של המשחק. יאללה, מחזור הבא, חילופים, ככה, זה מה שאני אעשה. לאסו כמובן יצא, בולומבוי הפצוע יצא, בשביל פויטמן. טייס גם יצא, כי אני לא יודע אם הוא ישחק, אני אוציא אותו, זה לא, בבחיר כזה לא לוקחים סיכונים, ופריס לי. מאמן, אני כנראה נעול על אטאמן, אני מעדיף אותו, בטוח, בבית, לא יהיה הפתעה שם, כאילו, אין שחקן שבאלבה שיכול להפתיע אותם. עכשיו השאלה שלי, אם אני מביא סנטר ליד פויטמן, או שאני הולך פה על גארד, כאילו האופציה שלי זה ככה, אני יכול להביא את קרליק ג'ונס, שאני סומך עליו, הוא מחזורים האחרונים משחק מלא, או אדוארדס אפילו, אדוארדס או קרליק ג'ונס, ולהביא פה סתם סנטר ולקוות שפויטמן יפגע, כאילו אין לי כסף לעוד סנטר, זה סתם, או שאני כאילו אלך הפוך, יביא את טריק ג'ונס או מיליוטינוב, וגם פה אין לי גארד, כאילו זה סתם, כאילו סתם שחקן. אין פה, בדקתי את כל האופציות, חקרתי, סתם שחקנים, אני מעדיף לקחת 4 כבר. כאילו שישחרר לי את הכסף. אז השאלה, בגדול זה טריק ג'ונס, מיליוטינוב, או קרליק ג'ונס או אדוארדס, כאילו, מי מהארבעה, זהו, וזה הבחירות שלי, אותו הרכב. סבבה, אחלה הרכב, אני חושב קרליק ג'ונס זה המשחק שעבורו, באמת זה משחק קריטי, אני חושב שהוא ילך לקו יותר, יסחוט עבירות, אז לא יודע, זה נראה לי השחקן, קרסן אדוארדס בחוץ יכול גם לשלשל, נראה לי הייתי הולך על זה. אני גם חושב, כי גם ראיתי את הלו"ז של פרטיזן אחר כך יש להם אלבה, אז כאילו גם ככה אני ארצה את קרליק ג'ונס איתי. יש להם אלבה ואז ביירן, כאילו, אחלה לו"ז, זה אלגריס. כן, משחקים שהוא יכול לתת פה בקלות. יפה, סך הכל יש לך הרבה משחק שם. כן, יאללה, תציג. בואו נציג את קבוצת הכוכבים שלי. קבוצת ההימורים. אז ההימורים, אני רק יורד בערך. שנייה רגע. טוב, בואו ניקח סתם שחקן רגע. אתם רואים?
עכשיו חכה, עדיין לא. לא? אה, כן, עכשיו אני רואה. טוב. מינוס חצי בערך, 105 נקודות. דניאל טייס היה הסנטר שלי. פורוורד עם סורקין היה מעולה עם 21. ג'בארי פרקר היה קפטן ליום השני. היה לי קפטן שורץ עם 17. הייתי חמדן, הלכתי על פארקר, קיבלתי 10. לוצ'יץ', עמדה 6. קיבל, נתן 8. קמפצו היה רכז 16.5 ביום הראשון, לא קיפטנתי אותו. ג'ימי באטלר קלארק נתן מינוס 5, יאר קוצץ ל-2.25, מקורמק האגדי 7, מנק הדוגמן לא רואה משחק כבר כמה משחקים, אני לא מבין מה קורה שם, החליף עבודה. לא יודע מה קורה לו, הוא כבר לא משחק. ספרופולוס האגדי באמת טחן אותי עם מינוס 5, באמת אני צלילה למטה, אבל אנחנו נדבר בהמשך, אולי אני אזכיר את זה עכשיו, דיברתי קצת עם אלעד, אני חושב שיש בפלייאוף עוד הזדמנות כאילו לפתוח קבוצה עם תקציב מעודכן, ויש תחרות של הפלייאוף. אז אולי כן. נריץ את זה גם, תוך כדי שיהיה קצת יותר עניין. טוב, נרוץ לחילופים. בואו נרוץ אליהם. טוב, לא יודע מה קרה פה, ספרופולוס מפנה את מקומו, מקורמק מפנה את מקומו, סך הכל אני מרוצה מהסגל, כן, אי אפשר להגיד שהוא יותר מדי הביא נקודות, אבל סך הכל בתקציב שיש לי, הוא בסדר גמור. עודד קאטה שהוא המאמן שלי, עודד, איפה אתה עודד? סנטר, אני אלך פה על... אתה לא מחליף את טייס? מה, אתה חושב בוודאות שטייס לא משחק? הוא עכשיו בגביע לא שיחק, אבל זה אני לא... בסדר, גם בליגה... אוקיי, לא, אז... נגיד, יש לך חילוף, כאילו. לא, יש לי חילוף, אז אני חושב ש... איפה... מיליוטינוב זה לא, בנקר. לא, אני רוצה את פוריה. פוריה, אני ממש אהבתי את המשחק שלו. למרות שהוא בדיטרי, יש לי עוד סנטר. יש לך פויטמן בול, או זיזיץ'. זיזיץ', שלח אותו לעשות שירותים. טוב, וויטמן. לא מאמין שאני לוקח את השחקן הזה, אבל בסדר. שורץ קפטן ליום הראשון, קפטן יום שני, קמפצו, מה? קמפצו, וקפטן יום שלישי, פוריה. יאללה, סגור. יאללה, בוא נעבור לטיפים של השחקנים, עמדות. טוב, בוא נתחיל במאמן, מאמן זה קל, אני לא לקחתי אותו, כן, אבל משיקולי תקציב נטו, התאמן זה הבנקר הגדול. כמובן, ברצוקס אחריו, אבל מתאוס גם, זה השלישייה, ובגזרת הזולים, לדעתי קאטה שהוא פייבוריט מול וירטוס לדעתי, הם באים בכושר קצת יותר טוב, ומי שבאמת אני ודלפון, אז לא לסו. לסו. כן, בבית, אם כבר לוקחים מאמן 4, לפחות שיהיה לו את התנאים להצליח. מאמן בבית. כן. שנייה דקה אני אציג, שנייה, רק מישהו שאל שאלה, נמצא את זה. טוב, בוא נעשה שייר. טוב, אז אני מסכים איתך על המאמנים, זה הכל תלוי בתקציבים, כמה שיש לכם, תבחרו לפי זה. בגדול, אם יש לכם תקציב, אז התאמן, אם לא, אז כנראה קטש, אבל זהו, אבל עדיף ללכת על התאמן. יאללה, בסנטרים, פויטמן עם בוקר בחוץ, בחירה חובה, טייס אם הוא כשיר, טריק ג'ונס. אני חושב שמילוטינוב ייתן את הטון פה, הוא אוהב את הקבוצות הרכות האלה בלי סנטר. אתה דיברת על פואריה, יש עוד מישהו? אולי בנגו, אם הוא ישחק 20 דקות, אני חושב שהוא אחלה, באמת הוא אחלה, הוא לא עדיין מציג איזה פנטזי, אבל יש לו פוטנציאל ממש טוב לדעתי. כן, אפשר לקחת שוב את דיוף ב-5-1, ביירן גם לא איזה קבוצת צבע מפחידה, זה גם אופציה. עמדה מאוד בעייתית השנה. בהנחה שבוקר לא משחק, אז לא יודע אם דונטל נפצע, לא נפצע, אבל הוא עדיין טוב והוא מומלץ שם. כן, בהחלט. יאללה, פורדים, אז וזלקוב, התחן אותם. הוא מת על המשחקים האלה. מירוטיץ' לידי כמובן. צ'ימה קצת ירד, זה הבכירים. אני חושב להמשיך עם סורקין, זה המאסט. הוא אחלה.
סורקין, לוצ'יץ' שווה עוד צ'אנס גם. מסכים איתך, גם רנדולף הולך פה על הדרך. יש פה שחקן מעניין מבייקר רוברט מאלבה ברלין, אם אתם רוצים הפתעה. לא הייתי ממליץ. פאפה ניקולאו נראה לי ב-8-1, מה יכול להיות כבר? הוא באמת, הוא שחקן אחלה. זה סוג המשחקים שהוא יכול לתת פה איזה דאבל דאבל בשקט. יש לו גרפים של ירוקים, לא הרבה, אבל יש קצת. זהו, מיטוגולו ב7.5 הוא בכושר טוב, באמת שתי גרפים ירוקים, 3 גרפים ירוקים, עם דאבל כן, דאבל 20, אני אהבתי את השילוב הזה של מיטוגולו ארנן גומז, הוא מוכיח את עצמו, הוא לא משחק עם סנטר יותר מדי, גבריאל לא שיחק הרבה כל כך דקות, הוא אוהב את השילוב הזה. כן, אחלה מיטוגולו, גם זה אלבה, זה יהיה משחק קצבי בבית, אחלה מיטוגולו, ארנן גומז דיברנו, גם אין פה יותר מדי, אפשר לחפש אולי איזה בסקוניה, קוורור, קובופולוס, כל החבר'ה האלה שם. זהו, אין פה בזולים, אין פה כבר מציאות. ג'ואל פארה חזר לעצמו, חזר להיות שחקן בינוני. בטח אנג'יס, כל החבר'ה, כל העקיצות, חזרו לעצמם, אז אין פה איזה משהו. בגארדים, אני רק אגיד... בוא נרוץ על הרכבת של בולדווין. גם אפשר, אני רק שכחנו מישהו, שילץ. למי שביום הראשון רוצה שחקן ואין לו את הכסף לשורץ או מירוטיץ' או לידי, אחלה ב-13-4, אחלה, תקשיב, אחלה, הוא אחלה לאחרונה. הוא משחק המון דקות. כן, הוא לא עובד מהפרקט. אין לו נפילות, כאילו, אני רואה, אין לו איזה -7 עכשיו. הכל, אתה יודע, אין הרבה רקרקים, אבל בסדר. בסדר, הוא לא, אין אדומים, זה הכי חשוב. אין אדום. במשחק קודם נתן מולם 31.9. אחלה, באמת. אחלה, אז אני אומר שילץ, כן, שווה לבחור אותו, אם אתם רוצים שחקן ביום ראשון בכוח, ולא ללכת לגזרות ההזויות של, לא יודע, טייסון וורד. תשקיעו עוד קצת. יאללה, גזרת הרכזים, אז זה טי.ג'יי כמובן, מניה, קרליק, אני גם אחלה איתו, פנתר דיברת. לארקין, גם, כמו שאתה אומר בולדווין, אז לארקין זה גם אולי זמן לתפוס אותו. חד משמעית, הוא בכושר טוב, הוא ייתן פה את המשחקים של ה-25 עכשיו, אין לי ספק, כאילו, הוא היה הרבה זמן אדום, קצת צהובים, עכשיו זה הירוקים הבולטים, תפסו אותו. אני חושב שזה, אם אתם מאמינים בו, אז תיקחו אותו עד סוף העונה, כי חבל להעיף אותו אחרי ה-18 ולהפסיד את ההתפוצצות. אחלה לארקין, אדוארדס, דיברנו עליו, באמת, הוא פשוט לא מפסיק לזרוק. דקולו כמובן, במכבי, כן, קלארק כזה, סבבה. קובייטיס, קלארק, תלוי, אבל איך קוראים לו, לא דיברנו עליו, או שפספסנו אותו, עכשיו הוא קפץ לי פה, איפה אתה? רוקס כמובן. אליו קובו, מה עם אליו קובו? לא ייתן איזה ירוק פעם אחת של 30? הוא ייתן, אבל תקשיב, פנר זה דווקא קבוצה שהוא נראה לי אוהב, אבל תשמע, הוא זעזע, לאחרונה. כן, הוא חלש. אבל היה לו את ה-40 האלה, שאתה לא מבין איפה זה בא. כן, שפתאום מתחבר לו הכל, אבל לך תדע. נראה לי זה מסוכן בשלב הזה. סלוקס כמובן מול אלבה בבית, זה תמיד קלאסי. נפיר פחות. באמת, יש את הפרימיומים, כולם מכירים, אין פה איזה באמת שם חדש להמציא לכם. אולי איפה, הוא היה פצוע, הוא היה כאילו חולה, אז אחלה, מול 0 בבית גם יכול לתת את הטון. מה עם בובואה, לא ייתן את השתי משחקים הרצופים ואחרי זה מינוסים? זה הפחד, השאלה אם זה אתה מקבל מינוס או משחק רצוף. אתה מבין, כי השנה אין לו רצופים, יש לו, אתה רואה, זה כמו מגדלים, יש לו קריסות, מגדל. אתה מבין, היה לי את זה שנה שעברה איתו, נתן לי את זה 31, התלהבתי באיזה -7. אתה יודע, מהרגעים שאתה אומר, אל תעלה, אל תעלה, לא צריך. אל תעלה, אל תעשה לזה. אל תעלה, לא רוצה, שב בספסל. באמת, האמת, יש פה שלישייה שאני, ברזקיס הזה היה טוב, לא יודע מה קרה לו מחצית שנייה, הוא היה ממש טוב, ובחצית שנייה קרס קצת, הוא אחלה אופציה, הוא זורק מלא, אתה יודע, הוא סיים 16 נקודות, כלום לא עושה חוץ מנקודות, אבל הוא היה ממש טוב, היה איזה 13, 14, 15 אפילו, ירד ל9. גוס, אני יודע שקיבלנו דיווח שלא ישחק, אז אחלה מקיסיק, יכול, כאילו, לא מסתכל על זה בכלל, כי מקיסיק, איך שיש היעדרויות הוא טוב, וברוקס הזה, אם לא טועה, הוא היה בסדר, לא?
ברוקס היה בסדר גמור, כאילו, הוא קלה, ראיתי אותו, כן, עשה מהלכים יפים. זה לא מתבטא בפנטזי, אתה אומר. כן, זה הבעיה. אבל בריזואלה אולי, שאנחנו מדברים כבר. כן, בריזואלה גם, ראיתי אותו על 12, סיים עם 7. עכשיו היה בליגה טוב, גם אחלה אופציה, ואחרון חביב, איפה הוא? מרקוס, זהו, עמית, אני איתך, התאהבתי בילד, זה שחקן מרגש. רגש מקסימום, עזוב אותך, זורק לך רגש 10 מקסימום. שלושות, 15 נקודות, רק תן פה איזה קצת, באחוזים יותר טובים, איזה 2-3 עבירות. אה, הוא מגיע ל-20 בקלות. תדע לך, הוא התחיל את המשחק עם שלשה ואסיסט, אמרתי, אנחנו כבר לא במינוסים. אנחנו התחלה בארבע פלוס, אפשר להכתיר רצוף, הכתיר רצוף. אבל אחלה. זה מזכיר לי שאלעד פתח עליו עין. אני הייתי איתו איזה כן. 15 פנטזי רבע ראשון, אמרתי יאללה הוא משחיל אותם. רק פתח עליו את העין שלו, זהו. סיים, חילצתי 3 שם אני חושב. כן, מול אולימפיאקוס. איזה אלן. טוב, יאללה, נעבור לשאלות, נרשום גם פוסט מסודר. איציק, הוא מקום גבוה בליגה שלנו, איציק אופיר. טוב, אז הוא דיבר על פטרוסיה, אמרתי לו שהוא לא ישחק, אז זה הרכב אחרי פטרוסיה, ויש לו 1-6 בצד. הוא מתלבט אם לעשות מיטו על לוצ'יץ'. בוא נגיד לך את הרכב. טייס, דון תיאול, וזנקוב, לוצ'יץ', שורץ, רוקס, בריזואלה, הרנן גומז, סורקין, אטמן מאמן, ואיוון היום. חדשנו, וואלה, תשיעה מפחידה, מה זה, לא? יפה, אני חושב שיותר מדאיג אותי דניאל טייס, כמו שאתה אומר, אם הוא לא משחק, אז כן. כמובן להחליף אותו לסנטר שמשחק, דיברנו על הסנטרים שאתה יכול להחליף שם. יש לי עוד מתלבט על מיטו. מיטו הוא 15 בבטוחות, כאילו, אין אצלו הפתעות, אין אצלו התפוצצויות של 35, אבל גם אתה יודע מה אתה מקבל. אבל אם אתה מחפש שחקן של פורוורד שיכול להתפוצץ, אז דיברנו על שחקן, ליבה רנדולף, נכון, אני מסכים שסורקין ורנדולף קצת אחד על העמדה השנייה, אחד דורך על השני, אבל זה לא פוסל. לא יודע, יש לך בתקציב שלך אתה יכול לקחת פה שחקן בכיף, קליניץ' ב-10 הוא יכול להיות אחלה. אני חושב שעדיף להשאיר את לוצ'יץ', יש לו משחק טוב. נגיד את האמת, אחלה משחק, מה, מול בסקוניה? מלא ריבאונדים וישאירו אותו חופשי שם. כן, אני הייתי מנסה להביא את, לא יודע איזה פורד הייתי מעיף, אולי הרנן גומז גם בנקר. לא יודע, הייתי מביא את צ'ילץ ליום הראשון, נראה לי ההימור הכי מעניין פה. כן, אתה יכול לצמצם את דניאל טייס, אם אתה יודע שהוא לא משחק, צמצם אותו. אני הייתי מעיף את לוצ'יץ' אולי, אתה יודע מה, עם 1-6 פלוס דניאל טייס משתחרר לו, מביא פה איזה מוסה או שילץ, והולך לריגוש. כן, שמע, גם הוא הביא את רוקס, אתה יודע, אפילו אפשר לקחת את הכסף של רוקס ולא יודע, אפילו קרליק ג'ונס, כאילו, רוקס אחלה, השאלה כמה מכבי לא סיימו את העונה, אתה מבין? עכשיו שאתה מדבר על זה, תעיף את רוקס, באמת, תעיף אותו, הקבוצה, העונה נגמרה, תשקיע עוד קצת, תביא את לארקין ב-14-6, הנדולו ילכו עליו בכל הכוח, באמת, אם זה כבר השחקן, זה השחקן שייתן את ה-30-35, חבל לא לקחת אותו, כאילו, זה שחקן מאסט שאני חושב על זה, ואני אביא אותו אצלי בקבוצה, אני אעשה הכל כדי להביא אותו. זהו, אז כמו שעמית אומר, הנקודה היותר חשובה זה לקחת שחקנים שיש להם על מה לשחק. אתה מבין, כאילו אם לארקין ישחק לך 33 דקות, לא ירד מהפרקט, זה עדיף על רוקס. כי רוקס גם יכול לתרד 20 דקות, זה לא, מכבי לא צריכים את הניצחון. כן, פתאום בלאט משחק יותר טוב, מתחבר לו, רוקס אולי עם פאולים, לא יודע. לא, האמת גם קלארק סיים את המשחק מוקדם, רוקס זה... היה שם הרבה מזל לרוקס, כאילו גם בלאט היה מזעזע, וגם קלארק סיים מוקדם את המשחק. אתה מבין? אז יש לך כיוונים שונות שם, איציק. אבל סך הכל מאוד מרשים. כן, קבוצה אדירה. טוב, יאללה, נראה לי פרק מהיר, סיימנו. טוב חברים, אנחנו נרשום פוסט המלצות מסודר, ונשתמע, שיהיה שבוע טוב, תודה רבה. יאללה, ביי ביי.